יותר גדול, כי אתה יותר תלוי. מצד אחד אתה לא תלוי, כלומר מה אכפת לי, זה או לקוח אחד יבוא, לקוח אחד, אני במשכורת שלי בכל מקרה אותו דבר, מקסימום לפטר כמה עובדים, אוקיי? אבל במפרט שאתה גם לא צריך את הכסף, כי כבר יש לך את החסכונות, יש לך פה, יש לך שם, אתה אומר, מה שלא יקרה, אני מסודר. אבל מצד שני, אתה גם יותר תלוי, אתה יותר מבין את המשמעות של הדבר, כי אתה אומר, רגע, אבל זה כאילו זה עסק פרטי שלי, מה זה? עכשיו, איפה ההיבט ההפוך של זה על הבן אדם? בוא נעשה עכשיו, איפה ההיבט ההפוך? על המלך דווקא, איך ההיבט ההפוך, הייתי רוצה לדעת. אנחנו בעצם הראינו פה שהמלך, בגלל שזה שלו, אז הוא יותר עבד. זאת אומרת... אז זה עדיין נזקי, הוא מלך. לא, יש שני צדדים, חכה. צד אחד הוא אומר, אני לא תלוי בזה. צד שני הוא אומר, אני יותר תלוי בזה, כי זה שלי. אני אתן לך דוגמה, בוא ניתן דוגמה. אז בעצם המלך הפך יותר. בוא ניתן דוגמה. דוגמה, שנייה. בדוגמה פה, המנכ"לים הם גם שלו שלהם פרטי, הם גם צריכים את המשכורת שלהם. אני אמרתי את זה קודם, נכון. לא, הם מלכתחילה. הכל נכון, גם הם עובדים שם, זה לא שלהם. נכון, רגע, אבל באופן יחסי, בכוחות זה עבד מול מלך, אוקיי? מלך מול עבד, אוקיי? אבל כשאתה מנכ"ל, אתה כאילו המלך ביחס לעובד שהוא עבד, ביחס, ביחסות. אתה מעליו, אתה מנהל המחלקה, הוא עובד. אבל כשאתה מנהל המחלקה, זה גם יותר חשוב לך מה קורה במחלקה, יותר קריטי לך, כי מי שבסוף ייתן את הדין, אם כל הלקוחות יעזבו, העובדים בסך הכל יעברו למקום אחר, אבל אותך לא יקבלו להיות מנכ"ל במקום אחר, כי ברגע, סליחה, למה כל העובדים בחברה שלך? למה כל הלקוחות עזבו את החברה? יש עליך יותר אחריות. אבל אני רוצה להגיד... איזה מסתבר שהמלך הרי לא תלוי בכלום? קודם כל, כי זה לא מלך, כי זה מוגבל, בן אדם מוגבל שהוא עדיין תלוי. הוא לא, אין לו כוח בלתי סופי. אבל אני רוצה... אי אפשר להמשיך עליו את משל המלך? אמרתי מראש, הוא עם משאבים מוגבלים. גם המנכ"ל יש לו... אבל אף על פי כן, אני רוצה שנמצא איפה בסוף יותר רע לך. אני רוצה שנמצא למה גם אצל אלוהים כמלך, למה יותר רע לך. אז אמרנו, יש לו יותר אחריות. יש לו יותר אחריות. מה זה אומר? בוא ניתן דוגמה. האחיזה שלך הרבה יותר חזקה מצד אחד. למה? כי עבד, אמרנו נגיד מהצד שלה, עובד. אני אעשה את העבודה שאני מרוויח. אם לא פה, אני אעבוד במקום אחר. כן, יהיה לקוח, לא יהיה לקוח. גם ככה זה לא כסף שאני מקבל. מצד שני, עוד פעם, האחיזה בחברה נגיד, של הכביכול מנכ"ל, יש לו שם אחיזה, אני מפסיד, הוא מרגיש את ההרגשה שהוא מפסיד את הלקוח שעוזר. עכשיו אני אסביר לך מה אני הבנתי. תקשיב, מה אני הבנתי. אז עובד ככה. מה זה, יש עבד ויש מלך. בן אדם שחווה שהוא בן אדם, ורע לו, אז לכאורה נדפק. אבל אם אתה יודע שאתה אלוהים, אז טוב לך, נכון? כי אתה אומר, אני בחרתי את זה שרע לי. זה צד אחד של המטבע, אבל יש גם צד שני. הצד השני אומר ככה, אם אתה בן אדם, ואתה לא יודע שאתה עולים לרע לך, אתה אומר, אין בעיה, אז אני אחליף את המציאות לצורה אחרת ויהיה לי טוב. אבל אם אתה אלוהים, ואתה יודע שהממלכה שלך דפוקה, שהמנגנון שלך דפוק, אתה לא יכול להתנחם בכך שאני אעבור למקום אחר, שום מקום אחר לא יקבל אותי. אתה אומר, משהו דפוק בהתנהלות שלי כמנכ"ל. זה שלי. אתה לוקח אחריות, כי אתה אומר, זה בעיה שלי פה. אתה יודע שאין לך לאן לעבור. נכון. שימו לב לעניין. אלא מה? מה לעשות? רגע, שנייה, שזה הצד ההפוך של אלוהים. אני אסביר לכם את זה משהו פשוט. בספר קראנו כמה פעמים, השאלה נשאלת היא, נגיד שמי עושה את הכל אלוהים, נניח. ומי מחליט מה אלוהים עושה? מה שהוא רוצה? בחירה חופשית. אבל מי מחליט מה אלוהים רוצה? יש שני צדדים. צד אחד אומר, אלוהים מחליט מה הוא רוצה. והוא אפילו עושה את זה מחופש בחירה, אפילו בלי רצון. אין לו שום אינטרס והוא עושה. צד שני אתה אומר, לא, הוא בורא את העולם, אבל זה מעצמו, הוא לא רצה את זה בכלל, זה מעצמו. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבה. פרספקטיבה אחת אומר, הראשון אומר, זה אחד, אין הבדל. עכשיו, מתחת לאחד יש לנו שתיים, יש לנו מלך, אתה יכול להגיד, אני המלך, כל מה שאני, זה אני רוצה את הכל, ואתה יכול להגיד, לא, אני העבד, כי זה קרה מעצמו, זה בכלל לא בשליטתי. מהצד שלא אלוהים בוחר את מה שהוא רוצה, מהצד שהרצון של אלוהים נוצר מעצמו, מהפרספקטיבה שאומרת שמעצמו זה לא, אתה יכול להגיד, אם זה נוצר מעצמו, אז הוא רוצה את זה או לא רוצה את זה, אז מהצד שהוא רוצה את זה, אז זה הכל כרצונו. אני המלך, זה מה אכפת לי, זה טוב לי, אני בוחר את זה. אבל מהצד שזה אלוהים, רצונו נוצר בלי רצונו, אז הוא עבד תמידי. זאת אומרת,
שכשאתה יודע שאתה אלוהים ורע לך, אז הרע הוא יותר גדול, כי אתה יודע שגם כאלוהים אתה לא מצליח לפתור את הבעיה. כי מלא שאתה בן אדם, אתה אומר, אין בעיה טוב, אז מחר אני אקנה זה וזה ויהיה לי טוב. למרות שזה לא יעבוד לך, יהיה לי טוב. אבל שאתה כאלוהים רע לך... לא, רוצה לברוח אליך. אין לך אשליה. כי זה שלך, זה כמו שאומרים לך, יש לך בעיה בבית. אז אם זה בית שלא שלך, אתה אומר, אני אעבור דירה. אבל אם זה דירה שלך, אתה אומר, רגע, אבל זה דירה שלי, אני לא יכול לעבור. אבל אם כל העולם כולו שלך, וכל הצורות כולם שלך, ואתה חווה צמצום, אז מצד אחד אתה אומר, אז אני בוחר את הצמצום, אבל מצד שני אתה יודע שאין לך לאיפה לברוח. כי אתה לא אוהב את הצמצום, ובכל מקום זה צמצום. אין לך לאיפה לברוח. זאת אומרת, שבגלל שאתה המלך ואתה רואה את התמונה המלאה, לכן גם יותר רע לך, כי אתה יודע שאין לך שום אופציה אחרת לברוח. יש את שני הצדים של המטבע. זה הביטוי של המנכ״ל, יותר חשוב למה שקורה בעסק מאשר העובד. כי העובד אומר, זה לא שלי, מה אכפת לי, אני אלך למקום אחר, אני אחליף צורה. המלך אומר, לא, אם יש בעיה, היא נצחית. נכון, אבל מצד שני, המלך, שאנחנו מדברים ברמה של האחדות, מסתכל על התמונה, אין לו תחושה של רע. מהצד שלך, זאת שאלה. רגע, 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 שנייה. מהצד שהמנכ״ל נמצא בלשכה, הוא לא יודע בכלל שיש בעיה. אנחנו מדברים עכשיו על המנכ״ל שהחליט להיות עובד. אלוהים החליט לצמצם את עצמו ולשים את עצמו בגוף שלך, בצמצום. ואז מה הוא אומר לעצמו? ואז מצד אחד, אם הוא לא יודע שהוא אלוהים, אז הוא חושב שהוא עובד. אבל אם הוא יודע שאלוהים, שזה ההיבט של ה... אז אם הוא לא יודע שהוא אלוהים, יש לזה יתרון בחיסרון. מצד אחד הוא אומר, תראה, דפקו אותי שאני עובד פה. מצד שני אומר, אבל אין בעיה, אם לא הייתי, אני אעזוב. לעומת זאת, אם אתה מנכ״ל, יש יתרון בחיסרון הפוך, כי אם רע לך בעבודה, אתה אומר, אין לי כוח לסחוב את הארגז, אז מצד אחד אתה אומר, אין בעיה אם אני רוצה לזרוק אותו, אבל מצד שני אתה אומר, לא, אבל יש פה בעיה בעסק, קשה להרים את הארגזים, מי ירים אותם? אני לא מצליחה להבין את זה, כי הצד השני, שהמלך ירד לעם, לא, זה הצד שלך. הוא זוכר את עצמו. הוא יודע שהוא המנכ״ל. הוא יודע שהוא המלך, אז הוא בעצם לא חווה את זה כקושי. מהיבט מסוים הוא חווה את זה כבחירה שלו. מהיבט שני, עצמת לב מה הוא אמר בסוף הכתבה. אמר, הם, נחמד להם שאני מחייך אליהם, אבל לי זה עוזר יותר, כי אני רוצה לדעת מה קורה בעסק. זאת אומרת, במילים אחרות הוא אמר, המחויבות העסקית שלי זה לבדוק מה קורה שם. אני יותר מוטרד מה שקורה שם, מאשר מה שהם מוטרדים מה שקורה שם. את באמת חושבת שהוא הלך לשם כי בא לו? הוא באמת חושבת שמנכ״ל שיש לו כל כך יבוא להרים ארגז, הוא פשוט מרגיש שהוא חייב לעשות את זה למען משהו. יש משהו שגרם לה לעשות. אז בתחושה שלי, כל שלושת המנכ״לים האלו הדגימו לנו לא מלך, אלא מלך לכאורה, ובעצם הדגימו לנו עבד. מסוים, נכון, נכון. זה מסוים, אבל הוא עשה את זה כאילו זה המלך. אבל יש שני עבדים. הוא הוריד את זה באופן יחסי. לא, אבל בחוויה שלי, כל העובדים ראו אותו כמלך שיורד לעם. נכון. שלושת המנכ״לים חוו את עצמם כעבדים. תעצרי. לדוגמה. כל האנשים בעולם חושבים שאלוהים יש לו יכולות בלתי מוגבלות, הוא עושה כרצונו, הוא המחליט. אבל מצד שני, הוא העבד הכי גדול. הוא 24 שעות חייב לעשות את מה שהוא רוצה, הוא חייב להחיות אותך, הוא לא יכול להתנגד לקיומו. הוא לא יכול להתנגד לקיומו. נכון, יש שתי פרספקטיבות. עכשיו בואו ניתן עוד תובנה. עוד תובנה על זה. מי מעביר תובנה? אני רוצה לדבר עוד. הרי יש לו איזה פחד, נגיד למנכ״ל, של פחד קיומי, של העסק בזו שדבר לא יהיה קיים. איך זה מתקשר למלך? הרי יש כאן איזה פחד על העסק שלא יהיה קיים, ואיזה פחד ש... הוא מפחד שבסוף העסק לא יהיה קיים, נניח. איך זה מסתדר? פה יש פחד יותר גדול. יש פחד עוד יותר גדול. שמה, אני לא דפוק, זה מה שפחד. שאתה אומר העסק יהיה קיים, גרוע ואני חייב להישאר בו. בדיוק. אז מה אתה אומר לעצמך בנקודה הזאת? אותי זה מעניין, כאילו. מה אתה יכול, מה הוא אומר לעצמו האלוהים הזה? תשובה. בסוף זה אחד ואין שאלה. זאת התשובה. אז, אוקיי. אז הוא מלחם את עצמו בזיכרון הזה? כן. לא מתאים לך. בסדר, נכון. אבל בסוף, באחד אין שאלה. צד אחד אומר שאתה אלוהים, צד אחד אומר שאתה עבד, וצד אחד אומר שזה אחד. וצד אחד אומר שאתה לא יודע מה אתה. זה כולם, לא יודע מה אני מחליט או לא מחליט. צד אחד אומר אני מחליט הכל, צד אחד אומר אני לא מחליט שום דבר, צד שלישי אומר אין הבדל. זאת אומרת, זה לא משהו להיות אלוהים בפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, אם אתה לא מגיע לשורש של האחדות, האחד מרגיש את זה, כל הווריאציות האלה הן לא מספקות, יש בהן... את העם משועבד, נכון. מסלמות. עוד תובנה, כן, עוד תובנה. בחוויה שלי, היו שלושה מנכ״לים שחוויתי אצלהם מלכויות שונות.
אוקיי. כיוון ששני מנכ"לים בחוויה שלי לא ירדו לשמוע את העם. הם שמעו את הלקוחות. הם לא ש... ואמרו, ככה צריך להתנהג כלפי הלקוחות. אוקיי. והמלך השלישי שהלך איתם מהבוקר והסתובב איתם, הוא חי את העם. מה זה אומר? זה אומר... את לא באמת יודעת מה אחרים עשו, כי זה הראו לך את זה וזה הראו לך את זה, את לא יודעת, אולי כולם עשו... אני מנתחת את מה שהראו לי, את מה שהראו לי. אז תגידי ביחס למה שהראו לי. ביחס למה שהראו לי. אוקיי, אז מה את באה לומר בזה? ש... מה זה אומר בעצם? זה אומר שאם... הסוג מלכות שהם הראו לי, זה סוג מלכות שאני בכאילו עוזר לך. מה הבא לומר בזה? זה עדיין סוג של ניתוק. המלך, השני מלכים הראשונים היו מנותקים מהעם. כאילו, כל המשחק שלהם עדיין השאיר אותם מנותקים מהעם. אוקיי, עכשיו בואו תעצרו פה, כן? יש לי רק תבנה. אחר כך אני רוצה שנדבר על, על, על מה שהכתבה באמת התכוונה להגיד בעיקרון, לפחות מצד של המנכ"לים. מהיבט משם, נדבר, לא נדבר, ואז נראה איך זה מתחבר מה שאמרנו קודם, כן. התבנה שלי מכל הסיפור הנחמד הזה, זה שהמנכ״ל בטח יודע את העסק מלפני ומלפני. עובדה שהוא לא יודע להפעיל את המחשב. רק רגע, מלפני ומלפני. והוא כן יודע להפעיל את המחשב, רק שהוא לא יודע להפעיל את המחשב הבורדה כזה. אבל נעזוב את זה. והוא, בכל זאת, למרות הידע התיאורטי שלו, הוא מצא לנכון שכדי לדעת את האמת, איך העסק הזה מתנהל, האמת, אני מדגיש. מה באמת קורה שם? הוא צריך לחוות התנסות. נכון, נכון. התנסות. אתה לא יכול לפרטים הקטנים לדעת את האמת אם לא התנסית בה. וזה המטרה שלהם, להתנסות את האמת. זה גם סתם, זה גם... אבל זאת הייתה, זה היה השכל הבסיסי ביותר של הכתבה, זה כל מהות הכתבה. מה המנכ״ל, למה המנכ״ל עשה את זה? אז קודם כל בשביל הדאווין, זה גם ברור שהוא עשה את זה גם בשביל הדאווין, אבל זה גם בשביל שהוא חייב לדעת מה קורה שם. אם אתה לא תיכנס פנימה, תגיד, לא, אני מבין, אני יודע שיש לנו ככה וככה וככה. מצד אחד, הוא כאילו מבין יותר טוב מהעובדים מה קורה, הוא יכול לספר לך איך המבנה הארגוני של החברה, ולהיסטוריה. שאלה מעניינת, השאלה מה האינטרס של הטלוויזיה לשדר את זה, מה זה אינטרס? זה פרסמת סמויית, נו. גם יכול להיות, אתה כל מה שאתה רוצה, אולי הוא שילם כסף של שאלה. לא, וגם לעודד את העובדים שמנכ"לים דואגים להם. גם יכול להיות מה שאתה רוצה. אני לא הבנתי את הצביעות. שנייה, חכי. הבנתי את מה שהסברת, אבל הצביעות כתכונה, איפה הצביעות? שבתוכך יש כוח אחד שאומר לך אני דואג לך, והוא לא באמת דואג לך. את אומרת לעצמך אני דואגת לעצמי, את לא באמת דואגת לעצמך. את יש בך כוח חזק, שהכוח החלש כשהוא מתלונן, זה שרע לו, אומר, אין בה, אני אדאג לך, אני אדאג לך, אבל הוא לא מדואג, הוא כאילו דואג. עכשיו שנייה. עכשיו בוא תוסיף עוד.